אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, היום ברוך השם הצבענו על החוק שלי להרחקת טרוריסטים מסביבת קורבנות העבירה, במקום המגורים שלהם, העבודה והלימודים של קורבנות הטרור. ברוך השם זכיתי, וזה החוק השלישי שלי בנוגע למלחמה בטרור. ברמה האישית, טלי, תעצור לי את הזמן. לימור, בבקשה. הכל בסדר, לא נשאר להם עוד הרבה זמן. טוב, אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, היום ברוך השם הצבענו על החוק שלי להרחקת טרוריסטים מסביבת קורבנות העבירה. ברוך השם, זכיתי, הנה, טלי, אל תתעצבני, לא נשאר להם עוד הרבה זמן. עוד קצת, הכל יתבהר. ברוך השם, זכיתי וזה החוק השלישי שלי בנוגע למלחמה בטרור. החוק מדבר על הרחקת קורבנות מסביבת הטרוריסטים, ממקום המגורים שלהם, ממקום העבודה וממקום הלימודים. ברמה אישית, יש כאן עבורי סגירת מעגל, בכך שדווקא אני, מי שאיבדה את אישה יקר בפיגוע טרור רצחני, מובילה את החוקים החשובים והתיקונים הללו. זו אמירה ברורה לאויבינו, כי גם אם הם חושבים בעקבות פיגוע זה או אחר, כי יש בכולתם להרים יד על עם ישראל ועל ארצו, אז לא. נצח ישראל לא ישקר, עם ישראל חי. כפי שאני חוזרת ואומרת, במצב אידיאלי ומתוקן, מחבלים צריכים למות. מחבל שיוצא למסע טבח ידע שאחת דתו למות. אך לצערי כיום, המציאות לא מתוקנת, וחוק עונש מוות למחבלים עדיין לא חוקק. ולא חשוב כמה יהודים המחבל הנתעב רצח, הוא עלול יום אחד להשתחרר באיזו עסקה כזו או אחרת, או בתום תקופת המאסר שלו, ולהסתובב שוב בינינו. החוק החשוב שאנחנו העברנו היום, והיה לי הכבוד להגיש אותו, ולהילחם עבורו בעשרות דיונים בכנסת, הן בוועדות, הן בחדרים הסגורים מול נציגי המשרדים השונים, מבקש לעשות מעט צדק עם נפגעי הטרור ובני משפחותיהם, ולהרחיק את המחבלים המרצחים מסביבת קורבנות הטרור. כחלק מהדיונים על סעיפי החוק, נפגשנו עם סיפורה של מוריה כהן. בוקר אחד, כשמוריה ליוותה את ילדיה למוסדות הלימוד, כששכנה שלה, מחבלת מתועבת, דקרה אותה בכל פלגי גופה, ופצעה אותה באורח קשה לנגד עיניהם של ילדיה הקטנים. על המחבלת נגזרו 12 שנות מאסר, אך כשבועיים אחרי גזר הדין היא שוחררה במסגרת העסקה האחרונה. מוריה סיפרה על הקושי לצאת מהבית ולהיפגש עם אותה מחבלת. היא סיפרה על הצל המרחף המאיים על חייה ועל חיי ילדיה מאז שחרורה של המחבלת. מוריה וילדיה ננשים פעם נוספת בכל פעם שהם צריכים להיפגש עם אותה חיית אדם שביקשה לרצוח את אמם. אני מאמינה שאין מי שמתנגד לחוק הכל כך צודק ומוסרי הזה. כל מי שמתנגד לחוק הזה בעצם מבקש לאפשר את הסיטואציה המסוכנת הזאת של חזרת מחבל לסביבתו של קורבן הטרור. אני מודה לחבריי, חברת הכנסת אתי חוה עטייה, וחבר הכנסת אריאל קלנר,
שהיו שותפים למסע החוק הזה ולהגשת החוק הזה, ליושב ראש הוועדה לביטחון לאומי חברי צביקה פוגל, שקיים והוביל את הדיונים בהצעת החוק במקצועיות רבה, ליוסי צור אביו של אסף צור השם יקום דמו, ולפורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות שיזמו את הצעת החוק ועשו רבות במאבק בטרור למען מניעת הנרצח הבא, לארגון חוננו, לצוות הוועדה, היועצת המשפטית עורכת הדין מירי פרנקל שור, עורך הדין פרנקל שור, עורך הדין גלעד נווה ואריאל המתמחה, לעורך הדין דוד בבלי, יועץ השר לביטחון לאומי, לגברת לאה גופר מנהלת הוועדה, ולצוות שלי בלשכה, רעות, נופר, אורי ויעקב, שהיו חלק משמעותי מהמסע של חקיקת החוק כל כך חשוב הזה. תודה רבה.